לעלות למעלה ואולי יגיע לרכב. מה? נכון? לא שם. בוא. איפה גל? מה זה? עד איזה שעה הם עובדים בלילה מחצבה? כן, נראה לי. תפס למעלה. אנשים אומרים, יש שבילי, תראה פה הם נוסעים. עכשיו היה פה איזה מעל עם גז זיבוב מחכה לנו, מורידים את הבגדים, מקלחונת קטנה, ארוחת ערב פה ככה בכיף, מוזיקה, מדברים, יושבים, ישנים פה בלילה, קמים בבוקר, ממשיכים. וכשנהיה גדולים, תקשיב טוב, שומע? כשנהיה גדולים ועשירים נסמס נקודת ציון לזה שלנו. גל, בוא! בוא, בוא, בוא. נסמס נקודת ציון לזה שלנו, הם יבואו לפה ככה. הכל מסודר, עם המסעית 4 על 4. טוב, בוא נראה איך אנחנו יוצאים מפה. בשעות האלה, ווילי, על הכדורים, מכיר לבוא.
מסוגל עוד פעם. לאט לאט. אני אקפוץ עליו באיזשהו שלב, אני רק בוחן את ה... אין בעיה. זהו, הנה, למטה. אה! תורי, אחי! גל הרץ היום, גל רץ. דורון. אה? בא לי סיגריה. ולמה אמרת דורון? כאילו יש לי? לא. זהו, אני גמרתי את המים שלי. גמרתי את המים. אתה כמו סקנה ככה. עם הסל קניות. יאללה. שם יש ימינה, ככה שמאל, ככה קום ימינה. יאללה, בוא ניסע. פלאג, יאללה. פרק פלאג. בסדר, עם ההתחממויות גם לי קשה לו. מה אתה רוצה? אחראי זה מפה לצאת? לא, אחראי זה מפה. עוד שמאלה. לא, יש הרבה, יש הרבה. לא נורא. מה שתחליטו, אני איתכם. חבט, חבט הרעש, חבט. הוא צריך להחליף פלאג. תלוי, בעיני המתבונן. אותי זה יצחיק, אתך לא כל כך. חבל, תלך מפה הביתה ברגל. לא, בסדר, הוא קורא לי מקום יישוב, אין בעיה, אנחנו ניסע הביתה, הוא יתקלות. כן, יש לו מפתחות של המוסך. נכון. קשר לאות מוגרר. אחר ה-SMS'ים מעודדים כאלה. תן לו נמצא, ביקף את הנמצא. תשמע, חזות, ראיתי אותו, היינו בבית מלון בירושלים לפני שבועיים.